בכ"ח תמוז תשפ"א. זמן מתקרב, כמו שאמר היום הרב עבאדי בהודעה שלו, אב ראשי תיבות אלול בא, אלול בפתח, ברוך השם, הכל מתקרב לכיוון טוב, לכיוון עם ישראל, הכל לטובת עם ישראל, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אז כמו שאמרנו, שבת היא שבת, שבת ראש חודש אב, תשפ"א, שבת פרשת מטות מסעי. אתמול זכינו, ובחוץ לעיר, על יד איפה שאנחנו נמצאים, הגיע מרן, רבי שמעון בעדני, עם הראשון לציון, הרב שכנזי גם, וכמה פעמים הוא חזר והוא אמר, רבותיי, אין ספק, זהו זמן הגאולה. חזר אז. הוא אומר, הוא מרגיש, ויש לו סימנים, התחיל למנות סימנים, הוא אומר, בסימנים שלי, הוא אומר, ודאי שאנחנו זמן הגאולה. ככה אומר הרב בעדני, גם שמענו אתמול, את הרב שחר ברנד, שהוא אמר שיש לו מסר מכמה צדיקים, שהזמן שלנו, ברוך השם, זה זמן מאוד מאוד מסוגל לגאולה. בזמן שוודאי, איך אמר, זה כל הסימנים של סוף הגלות ותחילת גאולת ישראל. אמרנו משל נפלא מאוד, כשאדם עכשיו מגיע לחיפה, זה היה לעבור את כל הרמזורים, את החום האימים שיש שם, זה לא קל. בנו היום מנהרה, אדם משלם כמה שקלים למנהרה, וזה לוקח לו 20 דקות, אבל את כל הפקקים, את כל הרמזורים, זה חוסך לו. נוסע על מי מנוחות. אומר, והיה, והמנורות שם לא פועלים, ואדם נוסע בחושך, אבל, והבן שלו אומר לו, אבא, איפה הכנסת אותנו? תראה, בחוץ יש אור יום, שמש. למה פה הכל חשוך? אומר לו, בני, זה קיצור הדרך. זה המצב שלנו, אחים. אנחנו בתוך מנהרה, מנהרה חשוכה, יש ממשלת רשע, השם מרחם עלינו, וכולם רואים חושך. הנה, אתמול העבירו חוק, לא עלינו, שאם בעל ואישה לא עובדים, אין להם הנחה, השם מרחם עלינו, במעונות, כל מיני דברים. רוצים להוציא, מי שלומד תורה, רוצה יימח שמו, ובית זכר זכרו, היוון, אביגדור, בן אסתר, ליברמן, רוצה לעקור את הכל. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעקור אותו בזה הרגע. אמן. אמן. במיטה משונה ייקח אותו עם יאיר לפיד בן שולמית ביחד. ויקיים בהם טובים השניים מן האחד. בעזרת השם. תן לנו מתנה גם השלישי, והבא השלישי ואחריה ביניהם. אמן. בכל אופן, צריך להתפלל, תדעו, מי שאומר למיני ולמלשינים, צריך להוריד דמעות. היה המודעה היום במודיע שברוך השם, שם רשעים מרכב, אתמול היה נפטר הארור הזה, אחמד ג'יבריל. אמרתי, יהי רצון שיהיה אותו מודעה על איבון ליברמן, בקרוב, הוא יותר גרוע מאחמד ג'יבריל. זה נבלה וזה אבא של הטרפה, שהקדוש ברוך הוא ייקח אותם רגע אחד לפני הזמן. כל תפילה צריך לקלל אותם, כל תפילה, כל תפילה. אלה כתוב ככה, מסית ומדיח, אסור ללמד עליו סנגוריה. אפילו בא אחד אומר, אני רוצה ללמד עליו סנגוריה, בדין זורקים אותו. אסור. כתוב את זה בתורה המפורש. דין מסית ומדיח. אלה מסיתים ומדיחים את עם ישראל. עכשיו, זה נכנסים במנהרה. המנהרה זה המנהרה, זה השלטון הרשע הזה. אנשים רואים, חס וחלילה עלינו, כמה עם ישראל בצער. כמה הוא סובל, ממילא עם ישראל סובל בפרנסה, בבריאות, מחלות, לשונאי ישראל. ידידי רבי אליהו פנחסי, זכר צדיק קדוש לברכה, לפני כשנתיים נפטר, צעיר, אח של מורי ורבי הרב שמואל פנחסי, ייבדל חיים טובים. היה מזכה הרבים גדול, בדיוק עכשיו, חודש תמוז, זה היורצייט שלו. בדיוק אתמול אשתו גם התברר שגם לא עלינו קיבלה את המחלה הזאת. צעירה. כל מי שיכול להתפלל עליה, שולמית עדינה בת מזה שושנה, מצווה גדולה. היא המזכה הרבים שמרחם עלינו גדול מאוד. גם אהובה בצרה הקרובה שלי גם, אימא לקרוב ל-15 ילדים.
מי שיכול להתפלל, ממש זכות, זכות גדולה. תראו מה זה, כמה צרות. אתמול יצאנו מהדרשה של מרן והרב בעדני, אני לא מגיע לרכב, כמה אנשים ניגשים, הרב זה עם מחלה, ההוא עם מחלה, ההוא. דברים, אנשים לא יודעים מה רבנים, אני לא זכיתי להיות רב, מה רבנים שומעים. צרות כנהר, תצפה לו? זה זה. יש מקובל גדול, ממש כל הארץ, כל העולם מכירים אותו, הוא לא מדבר על גאולה. בזמן האחרון, אמרתי לכם, לפני שבועיים, זה פעם ראשונה שהוא אמר שכל מה שקורה לנו, בוודאי שזה זמן הגאולה. אין ספק, זה ממש צרות כנער, צפה לו. ואוי לבן אדם שרק יושב ולומד תורה. אשריהם לומדי תורה. אין למעלה מהם. אבל צריך לערב תפילה. כל אחד ישתדל. הרב עבדיה אמר 15 פרקי תהילים. בשיר המעלות. ישתדל לגמור ספר תהילים. רבותיי, זה לא לוקח הרבה זמן. תחלק את זה, אדם נוסע בדרך. הולך פה, הולך בין... הולך לקנות. תגמור ספר תהילים. זה כלום, דוד המלך חיבר ספר תהילים. מה זה ספר תהילים? לקרוא. אני אומר, אנחנו צריכים להתבייש שזכר צדק קדושה לברכה, אשתו של רבי דוד בצרי, הייתה אישה חולה בסוף ימיה, כל יום הייתה גומרת 3 ספרי תהילים. היא לא פותחת הבוקר טוב שלה עם כל המשפחה, עשרות נכדים, נינים, עשרות, מאות, לא יודע כמה הם. הביאה למעלה מאיזה 10 ילדים, לא יודע כמה, וכולם ברוך השם נשואים וילדים ונכדים ונינים, והיא לא עונה לאף טלפון. בבוקר היא קמה בעלות השחר, מתפללת, גומרת אחד אחרי השני 3 ספרים, לא קורה, מהלב, בת של רבי סלמן מוצפי. הבנות של הרב סלמן זיכרונם לברכה, לא הייתה אחת שלא גומרת, לפי ידיעתי, כל יום ספר תהילים. איך אדם יכול להקים משפחה? ילדים, יראת שמיים, איך יהיה לך יראת שמיים בלי תהילים? לבכות אל השם, זה לא רק ללמוד גמרא רבותיי, צריך לבכות, להתחנן. וברוך השם, אני יכול להגיד לכם, שכמה אנשים ברוך השם גומרים. יש, יהודי היקר סיפר לי, שאשתו כל שבת גומרת כמעט 3 ספרי תהילים. בין 2 ל-3 תהילים. נשים צעירות, ברוך השם, והרבה, אני מדבר עם אנשים. הוא ספר, אשתו ספר תהילים. שבת כזו ארוכה, אפשר גם ללמוד. אפשר גם לזעוק אל השם. הנה, השבוע אצלנו הרב שלום ארוש, אז הוא דיבר על הנושא הזה של מסירות נפש באהבת חינם. הוא דיבר על הנקודה הזאת. אתה חמאס, אז הוא אמר חצי שעה. אדם קורא תהילים, כמה זמן זה? שעה וחצי? שעתיים? שעה ורבע? כל אחד אפיר שהוא קורא. הנה, אתה לא עושה חצי שעה. אתה עושה שעה, אתה עושה שעתיים. רוצים ישועות, אבל איך יהיה לך ישועות? זה לא רק אמר הבאי, אמר רבא, ודאי. אסור לדבר בית מדרש, צריך להתחזק, צריך כיסוי כהלכה, ודאי להיזהר מהפאות, שכל אחת תהיה חזקה. נגמר הזמן, רב יכול להכניס. וכל אחד שישתדל, ודאי כל אישה שעורת בצניעות היום, יגיע הזמנים, אחד מספיק לי. אחד, לא יחליק בחוץ. יגיע הזמנים, כן? יגיע הזמנים, תודה רבה. יגיע הזמנים שאנשים, נשים ונשים מצטערו למה הוא לא העיר לי אשתו איך שהיא הולכת. ואנשים מתביישים. הנה, פגש אותי יהודי שאימא שלו יש לה אולי למעלה מ-100 נכדים יותר. והיא חטפה את המחלה. ואין להם צבע בפנים. ולא רק שהיא חטפה את המחלה. נשבר לה יד, ואחרי זה נשבר לה יד הראשונה, ואחרי זה נשבר לה יד השנייה, ואחרי זה נשבר לה הרגל. הם לא יודעים מה לעשות. אמרתי לו, מחילה, זה לא רק להתפלט, צריך לעשות שינוי. יש לכם במשפחה הרבה אנשים עם כיסוי ראש שלא לפי ההלכה. צריך לזרוק את הלכלוך הזה מהראש, רבותיי. לא רואים את חרב השם באוויר? לא רואים מידת הדין כזו קשה? לא רואים? תראה איזה מלכות רשעה קמה על עם ישראל. כמה גזרות הם מנסים לעשות על עם ישראל. כמה מחלות, כמה צעירים. הנה עכשיו... היום ראיתי מודעה שהבן של ידידי רבי שמואל בן עטר לפני שבוע נפטר. לא ידעתי מזה. בחור צעיר בגיל 27, על מות בטרגדיה. מה זה דברים האלה? סתם היום רק, וכבר קמו מהשבעה. נו, זה שהיה לו פעם את רדיו קול האמת. מה זה דברים האלה רבותיי? והאסון הזה במיאמי. רבותיי, מה זה? אתם מבינים מה זה? איך אפשר לשתות, לאכול, ויש יהודים... איזה 30, 20, 50, לא יודע כמה קבורים שמה, שבועיים לא פינו אותם.
מי יודע אם הם כבר לא הרכיבו שם. משפחות, משפחות שלמות. ואנחנו, הנה, הוא היה הרב, אמר לי, אמר לנו, אני בשבת בכיתי. אמר, ניסיתי לו לבכות. לא, איך אפשר? זה באמת יהודי. איך אתה, איך אדם יכול לקום בבוקר, הוא יודע, יש כזה דבר. זה שום ושמיים. אנשים מתחת הריסות שבועיים, לא פינו אותם. הוציאו 28, 29 אנשים. מה זה? זה זוועות. אז זה לא אצלנו, בסדר, זה לא אח שלי ולא אחותי, אבל זה יהודי. זה עם ישראל, בצער. איך אתה רגוע? וכל אחד אומר, כן, משיח יבוא. משיח יבוא, יש לך אהבת ישראל. אחד בירך, אמר לי אתמול, ביום רביעי, אמר לי, תברך אותי שיהיה לי אהבת ישראל כמוך. אמרתי, אני יש לי אהבת ישראל? הלוואי שהייתה לי אהבת ישראל. ודאי, איפה זה אהבת ישראל? זה אהבת ישראל. אם אדם רגוע ולא חושב על מה שאני אומר לכם, על אסון מיאמי, אין לו אהבת ישראל. מה, אלה שבמיאמי הם לא ישראל? הם לא עם ישראל, למה אתה לא חושב עליהם? אמרת פעם פרק תהילים, שחלצו אותם? אדם חס וחלילה לא עליכם, היה קרוב שלו שם. הוא היה, ולא יכול לעשות כלום. לא היה פותח תהילים, מתפלל להשם, קרוב שלו, ואם חס וחלילה זה אח שלו, אחותו, או הבן שלו. הוא היה, יש אנשים שהם עוננים. מה זה עוננים לפי ההלכה? שבועיים הם כמו באבלות. לא הביאו את הקרוב שלהם לקבורה. מה זה? זה היום ונורא. כל יהודי צריך לחשוב על מחלות, נכון שזה לא אצלנו, אבל זה אחים שלנו, אחיות שלנו, זה אהבת ישראל. מי שלא חושב על השני, מי שלא בוכה על עם ישראל, אין לו אהבת ישראל. הוא מתקשר אל היהודי מאוד יקר. אז הוא אומר לי, הוא יציג את עצמו שהוא ראש כולל באיזה עיר, הוא אומר לי שיש התאחדות בירושלים שהם רוצים לחדש את השמיכה. איזה שמיכה, בזמן משה רבנו, הוא שמח את יהושע, יהושע וכו'. מרן, רבו, מערי ברב, גם חידש את השמיכה, זה החזיק 100-150 שנה והשמיכה עליך. הם טוענים, יש רב טוניסאי, הוא טוען שאם נחדש את זה, תבוא, זה יקרב את הגאולה. אמר לי, מה אתה אומר? אמרת לו, מה אני אומר? כולכם הולכים בטעות, אמרתי לו. למה אתה אומר כך? אמרת, אתה חושב שזה יביא את המשיח? אם אנחנו לא נחזור בתשובה מהשנאת חינם בינינו, שרב שהוא לא קשור אלינו, אנחנו לא מכבדים אותו. רק מישהו שלנו, הוא מהעדה שלנו, הוא קרוב אלינו, הוא מאנש, או לא משנה איזה סוג חסידות, אז הוא שלנו. הוא לא, הוא לא קשור אליי, מה הוא קשור אליי? בסדר, הוא לא קשור אליך, הוא חולה, הוא לא מרגיש טוב, יש לו ככה, קרה לו משהו. לא יודע מה דיברו עליו. רגע, הוא בצער, אז תתפלל עליו. מה זה משנה מה, הוא יהודי בצער, יהודי רשע בצער, לא צריך להתפלל עליו? אז למה אתה לא מתפלל? בשביל זה אמרתי לו, אתם מדברים לחדש את השמיכה? לפני לחדש את השמיכה, תתחילו לחדש את האהבה. שיהיה בינינו אחדות, שיהיה בינינו אהבת חינם. אז מישהו לא מהקבוצה שלך, הוא לא מהחוג שלך, הוא לא בזרם שלך ולא בהשקפה שלך, אבל הוא לא יהודי, הוא יהודי. אז אם אתה לא אוהב אותו, למה שמשיח יבוא? הוא לא יבוא. צריך כולנו, זה מה שאמרתי שבוע שעבר, רבותיי, תמחלו אחד לשני. אני חוזר ואומר, אתם מוכנים? מוכלים? או, אתה הכי חזק, אתה רואים שאתה קשור לחלבן. מוכלים? מוכלים. אני מוכל. אני לא מקפיד על אף אחד. כל מה שעשו לי רעות אני מוכל להם. לא להקפיד על אף יהודי. איך אפשר להקפיד? הקדוש ברוך הוא שומע בשמיים, רואה אותנו, הנה עכשיו פה במוסף אחד מוכל השני. רבותיי, אתם אוהבים אחד את השני? יופי. זהו, הנה, אתה רואה, בורא עולם, הם אוהבים. אחד אוהב את השני ואתה אוהב אותנו, אז תביא לנו גאולה, הנה, אוהבים לאוהב. בכבוד, תביא לנו גאולה, הם אוכלים, אתה תמחל לנו. תגאל אותנו, הם בשר ודם אוכלים, אתה לא תמחל. הנה, סיפר הרב, השבוע הרב הרוש, שהוא אומר שהיה יהודי, שמישהו, אומר, אני מכיר אותו, את כל הסיפור, אומר, גנב אותו בסכום עתק, עקץ אותו. אומר, ואני דיברתי על אהבת ישראל. הוא בא אליי ואומר לי, תשמע טוב, בא לרב, הרב, אתה דיברת על אהבת ישראל, אהבת ישראל זה למחול לכולם, גם לגנב. הרי אני מוכל וסולח לגנב. אומר הרב לגזדן, אומר לו, אתה רואה? אתה רואה מה זה? מה זה עם ישראל? היה לי יהודי יקר, הולך איתי, כמה הוא חטף מהמשפחה שלו? מה הם לא עשו לו? אמרתי לו, תגיד, אתה מוכל? אפילו בתוך הלב עוד אתה מקפיד. אמר לי, אי אפשר להגיד. אמרתי לו, תגיד. והוא אמר את זה, כל הכבוד לו. רבותיי, גם אם את מקפידה, גם אם אתה מקפיד, למחול, שמוכלים מביאים ישועות, לאלה שבכנסת האמנים אנחנו לא מוכלים, להם אנחנו רוצים שהשם
ישלם להם בריבית דריבית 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 כמו שוק האפור. אמן כן יהי רצון. דיים, אבל על עם ישראל, עמך ישראל, ודאי אנחנו מוכלים לכולם. אני רוצה לספר לכם סיפור. מוצאי שבת קיבלתי טלפון מאדם, אומר לי, אף אחד בעולם לא יודע את זה, אבל תספר את זה, שאנשים יראו מה זה, מה זה הקדוש ברוך הוא. הוא נולד לו לפני שנתיים בן, בעיה בלב, אחד ממיליון יש להם את הבעיה הזאת. עבר איזה ניתוח, הרופאים אמרו לו, בית החולים ביתך, תדע לך, הילד הזה כל הזמן בית חולים, ויהיה לו ככה. מצב קשה היה בטיפול נמרץ, הרופאים נתנו לו שבוע, שבועיים, חודש, עוברים יומיים, הילד יוצא בריא במחלקה, טיפול נמרץ. לוקחים אותו לבית, זה היה לפני שנתיים, ואז הוא אומר לאשתו, תגידי, כל הרופאים דיברו שחורות, מה קרה? אז היא אומרת לו שיש לה חברה שהיא שמעה את המצב של החברה שלה, שזה אשתו, ופגעו בה, והיא אמרה, אני מוכנה למחול למי שפגעה בי בשביל התינוק הזה. זה היה אתמול, כלומר יום לפני שהילד השתחרר מבית החולים, שהרופאים נותנים כמה שבועות בבית חולים. ברגע שהיא אמרה, הרי אני מוכלת, לא עבר יום או יומיים, הילד יוצא בריא מבית החולים. הסיפור לא נגמר. שבוע שעבר, יום רביעי, הסיפור המשיך. אחרי שנה, לא שנתיים, עכשיו שנתיים, הוא הולך לביקורת בשניידר, הוא רואה אנשים. אחד אומר לו, הילד שלי הוא במצב הרבה יותר טוב מהבן שלך, וכמה ניתוחים בשנה הוא עבר, והילד שלך אפילו ניתוח אחד לא עבר. אומר לו, וגם תדע שהרבה אנשים שהיו פה כבר מתו הילדים שלהם. תבין שהבן שלך הוא מצב הכי חמור בשניידר בלב, בזמן שהוא נולד, והוא בלי ניתוחים, חוץ מהניתוח הראשון זה הוא בריא. הוא בא לביקורת, עכשיו בואו תשמעו, יום רביעי שעבר, הילד הזה פתאום קרס. כל מה שהרופאים אמרו, שנתיים בסדר. הכל קרס, בית החולים, יום שישי, אני מכיר אותו אברך, אני דורש בכולל שלו, איפה שהוא לומד, גם זכי ערבים. יום שישי, הרופאה באה, אומרת, אני מבשרת לך בשורה לא נעימה, תתכונן לגרוע מכל, לילד, מרמינן חוץ מכם. תתכונן לגרוע מכל. כמובן, היא יודעת, היא באה עם עוד רופאה גויה. היה רופאה יהודיה ורופאה גויה. באו שתיהם. ברבע לשש, בערב שבת, עוד לא נכנסה שבת, שעה וחצי בערך לפני כניסת שבת, הילד כמובן כבר יומיים, שלוש לא מדבר ולא כלום, לא מבקש אוכל, הוא לא נמצא פה, אפתי. פותח את העיניים, סליחה, בשש, לא ברבע, בשש. אבא, תביא לי לאכול. רגע, מה קרה? רגע הרופאה איתה, אמרה, תתכונן. עכשיו, לאכול? אומר, ברוך הוא, ברוך שמו. הביא לו לאכול. עובר שעה, שעתיים, הילד רוצה לקום. לטייל. אומר, כל השבת הוא רץ במחלקה. לא צינורות, לא כלום, הוציאו את הכל. הרופאה היהודיה עוברת, מדברת עם הגויה. זה הלך למות, איך הוא רץ פה? אומרת לה, הגויה, ליהודיה, זה אלה דתיים. הם מתפללים, והשם שומע. מה את חושבת? הם התפללו, והקדוש ברוך הוא שמע, והצילה את הילד. ככה הגויה הוא שומע, בסדר. מוצאי שבת מתקשר לאבא שלו, לא יודע מי זה אבא שלו, תלמיד חכם, בעל בית, לא יודע. מספר לו את הסיפור שהילד מבריא. במקום ללכת לקבורה, הילד חוזר לבית. אבא אומר לו, תשמע, אני כולי עכשיו מתמלא בזיעה. עמדות לי השערות. אומר, אתה יודע מה היה ברבע לשש ביום שישי? אומר, אני רב עם מישהו בבניין, יש לנו מריבה השבוע שעבר, דפקתי בבית ברבע לשש. אמרתי שהבושה הזו, שאני מבקש סליחה משכן, יהיה כפרה לנכד שלי. אמרת לו, תשמע, השבוע רבנו, אנחנו עושים סולחה, מוכלים. אחד לשני, אומר לו, מספר לו שהילד שלו במצב קריטי, הנכד, הוא רוצה שיהיה מכילה, והשכן, אמרת לכם, עם ישראל עם זכאי, שתדעו שמאה אחוז עם ישראל זכאי לגאולה. רק צריך לצעוק את זה, שכל העולם ישמע שעם ישראל זכאי. אתם מסכימים? זכאי לגאולה? זכאי, זכאי, זכאי. כשם שפסקו בדין של מטה, כך יפסקו בדין של מעלה, שברגע זה אנחנו רואים לגאולה. חייבים לגאול אותנו. ברחמים מרובים, ברחמים מרובים בלי שום דינים.
שום דינים. ואז אבא אומר שברבע לשש הוא ביקש סליחה. בשש הילד מתעורר. הוא אמר לי, הרב, צפי, מחר כבר הילד יוצא מבית החולים. כאשר הרופאים אמרו, תתכונן ללוויה, ללוויה. ילד הנכד חוזר לבית בריא. אחרי שגם נולד אימום הכי קשה כמעט, שאחד ממיליון, וקרסו לו כל המערכות, מה שמבחינה רפואית, והכל בגלל שנעשו שלום ביניהם. נשים צדקניות, גברים צדקניים, בתוך הבית, עושים שלום עם שכנים. קודם כל תעשה עם אשתך. קודם כל תכבדי את בעלך. בין אחים, אחיות, לא אומר תמיד זה אפשר, אבל לכל הפחות שאדם יגיד שהוא מוכל, גם אם לא שייך לעשות שלום, שכל אחד ימחה לשני, ויתור. אתם לא מבינים מה זה ויתור? כמה כוח הוויתור? אנחנו הבאנו את הרב ארוש אצלנו, רבי שלום, שידבר שעה רק על החוברת. הוא צריך חוברת, שכדאי שכל יהודי יהיה לו אותו. הוא כותב שם שם החוברת, אהבת ישראל, מתוך מסירות נפש לאהבת ישראל. ואז הוא הסביר שהוא היה באסון מירון, במערה. ובאים אנשים, אומרים לו, הרב, 10 מתו, ואחרי זה באים, אומרים לו, עוד 10. הוא אומר, בורא עולם, הוא אומר, צעקתי לקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, בורא עולם, למה ככה? תראה מה עם ישראל, עם זכאי, חתונה! רבי שמעון בר יוחאי, זה חתונתו! זה יום שמחת ליבו, איך קורה כזה דבר? הוא אומר, הם מעיפים את כולם. איך הוא אומר? נתנו לנו בעיטה ממירון. ראית? מה עשינו? הוא אומר, ואז הוא הבין, הגיע לו כמו איזה הבנה משם. וצריך מסירות נפש לאהבת חינם. ואז הוא אומר ככה, יום שני, הוא אומר, היום, יום שני, 66 יום לאסון מירון. הוא אומר, אני כל יום סופר. כל יום אני סופר את היום. אומר, יום חמישי, זה, הנה היום, זה 70 יום לאסון מירון. אומר, היום, זה 70 יום לאסון מירון. אומר, למה אני אספר? אומר, למה אני בעל תשובה, נגיד, 40 שנה? הכל טוב ויפה. אבל היום אני הבעל תשובה אמיתי. היום אני בעל תשובה רק 66 יום. למה תמיד הבנתי שיש הרבה דברים חשובים לקדוש ברוך הוא והכל חשוב לו. אבל לא ידעתי שהכי חשוב זה אהבת ישראל ולהיזהר משנאת חינם. זה לא ידעתי. שנאת חינם על לשון הרע, זה חמור, אבל הכי חמור, זה מעכב לנו את הגאולה. שום דבר. לכן כל אלה שעשו סלטות באוויר, וכל, הכל צריך. תפילות צריך, תעניות צריך, הכל טוב, תתפלל, תזעק. אבל למה השם לא שומע שכל כך הרבה זועקים, מתחננים? למה? הקדוש ברוך הוא רוצה שינוי המעשים. אפילו דבר קטן, אפילו דבר קטן. תוציא קצת שנאה מהלב שלך. תוציא קצת שנאת חינם. אומר, ואדם כל יום חצי שעה, למה זה נקרא מסירות נפש? למה אדם אין לו זמן? ייתן חצי שעה כל יום? מסירות נפש. אומר שכל יום אדם חצי שעה יזעק לקדוש ברוך הוא שעם ישראל יעשו תשובה. אומר, אתה יכול להחזיר בתשובה את עם ישראל? לא, אנחנו לא יכולים להחזיר אותם. להתפלל? אנחנו כן יכולים. פלל, שיהיה אהבת חינם, שעם ישראל יוותר, שאחד ימחל לשני. תפלל! קדוש ברוך הוא, זה התפילה שהכי הוא אוהב לשמוע. כמה דברים נכונים, ממש נכונים. שרה ואשר חלקו, הוא גם צריך גם רפואה ברגל. שמואל, שלום בן ימנה, שם תן רפואה. תבינו, זה דבר באמת, הוא זכה. אני אגיד לכם את האמת, הוא זכה. זכה להפיץ כזה דבר של אהבת ישראל. שן, הוא אמר, תראו, הייתה שואה, איפה משיח? הייתה לנו שואה. חורבנות, איפה? מתו תלמידי רבי עקיבא, איפה גאולה? אומר, למה? אתם יודעים למה? הייתה שואה, אבל המשכנו עם השנאת חינם. המשכנו עם השנאת חינם. איך אמר אותו יהודי? שהגרמנים היו מפציצים, היו יהודים עוד זורקים פשקיבילים ברחוב, אחד אל השני. זה יהודי שהיה בשואה. אומר, היה מקומות שאנשים בתוך שהגרמנים מפציצים, הם רבים אחד עם השני. אומר, סתם אנחנו סבלנו? למה אנחנו בינינו? השם ירחם, אני אומר עליי, רבותיי, ויתור, אהבת ישראל, מי שיכול להגיד, אני אוהב ישראל? מי יכול להגיד? אולי אנחנו אוהבים קצת, אבל מי יכול לקרוא אהבת ישראל? אהבת ישראל, אתה רואה את החבר שלך, איך זה שלום? אתה אומר לו, שלום יפה. אם אתה אוהב את השני, שהוא לא חבר שלך, למה אתה לא מחייך אליו? למה אתה לא אומר לו? מי ששומע אמבולנס, לא אומר פרק תהילים, יש לו אהבת ישראל? הוא בעל שנאת ישראל. אם אתה אכפת לך, אתה יודע מה קורה באמבולנס? גם האסונות. מי שיש לו אהבת ישראל, מה עושה? מתפלל עכשיו שבין הזמנים שהולך לבוא, שלא ימותו אנשים.
כל בין הזמן עם כמה בחורים, כמה בחורות הולכות. זה נטבע, ההוא נדרס, ההוא נפל, ההוא קרא לו ככה, ההוא ראה אייפון, הלך לאיבוד. אתם יודעים כמה בחורים? כל שנה ובין הזמנים, היום ונורא. הנה יש פה את הרב רביע שעומד בחוץ. הוא מוציא ספר על חינוך. הוא הביא משם דף, מי שרצה ייקח. הוא כותב, לצערנו משפחות טובות מתפתות לנכתב במודעות הצבעוניות, צבעוניות, על בתי מלון כשרים מול חוף הים, בשרים במגוונים שונים, גלט, כשרויות מהודרות, ונעצור כאן, ונשאל כמה שאלות, מה עם מיקום בית המלון? יש הרבה הולכים לרבי מאיר בעל הנס, תגיד לי כל הדרך לרבי מאיר, זה צנוע? זה לא צנוע, אסור ללכת. אצלי יש כלל בכל הישיבה, אחד לא ניגש לשום חוף בטבריה, עד שאתה מגיע לחוף המופרד, מה אתה רואה בדרך? כל התאוות שבעולם. מי יתיר ללכת לטבריה? מי יתיר ללכת? אני לא מדבר ללכת בכיוון השני של כינר, אני לא יודע מה הולך שם. אבל איפה רבי מאיר? אתה רוצה ללכת רבי מאיר? תלך, שתיים בלילה. מה הבעיה? הכי טוב בין אף אחד. אתה עם רבי מאיר לבד. פלל, אנחנו עשינו את זה פעם, כל הישיבה. תבוא בשתיים בלילה, תבוא באחד בלילה, תקרא את כל התהילים, תקבל מה שאתה רוצה. הדרך. דבר שני, מה עם הלובי? נכנסים, הלובי, הכל מעורב. יושבים, אוכלים. הנה, השבוע מישהו דיבר איתי, עכשיו יוצא נופש למאדרין, למשפחות חרדיות בים המלח. תקשר אליי, אשתו הולכת. הוא אומר, אני לא הולך. אבל מה, כולם יושבים שם במורב. מה יושבים בבית המלון? למה אתה בלובי? איפה הוא חדר האוכל? מה, זה יושבים בהפרדה? לא יושבים בהפרדה. חשבת עם זה? ישיבה מעורבת, שלוש ארוחות בימי החול, שבת. איך אתה יכול לסמוך שם על כשרות? ערבים וגויים עובדים שם. איזה סוגי משפחות באים שם? יש טלוויזיות בתוך החדרים. אתה יודע, ניתקו את הכל. השם מרחם. ולא רק כל מיני דברים רעים שיש שם. אני, היה לי, למה אני אומר את זה? היה לי תלמיד שהיה בחור ישיבה, והוא אמרו לי, הנה, ישיבה של בעלי תשובה אצלנו. אמרו, קח אותו, בחור ישיבה, הוא לא מסתדר בישיבות. הבאתי אותו. חליפה ממקבט, בסוף התברר לי שהוא יותר גרוע מחילונים. כוונה מבחינת שומרי דת. אין לו דת, אין לו דין, הכל תחפושת. הביאו כמה אחדים. לקח לי שנתיים, שלוש, הם היו אצלי, עד שהם חזרו בתשובה. ואז, ברוך השם, עלו על דרך המלך כבר ארבע שנים. יום אחד, אבא שלו, יש לו כמה ילדים. גם הוא חוזר בתשובה. אמר לי, אני לוקח אותם לאילת בחורף, טבת שבט. לא הסכמתי, אבל לקח אותם. הילד חזר, אומר לי, תשמע, הנזק שנהיה לו, הוא לא יכל ללמוד עד חודש ניסן. וילד טוב, אמרכם, ילד טוב, בחור טוב, מבחינת עמידות, הוא זהב. כמה חודשים הוא לא למד? מתי הם הלכו? בשיא החורף, הם היו באילת. חורף פה, שם זה לא... והרסו את הילד, שמזר לי, לקח עוד חצי שנה בערך לשקם אותו. שהוא יחזור לעצמו. חצי שנה. זה דברים שקורים איתי. אתם יודעים כמה בחורים חזרו אצלי בתשובה? מאות. ורובם לא שרדו. אתם יודעים למה? הגיע בין הזמנים, היה בין הזמנים. שחררת אותם לבית, חצי לא חוזרים. שנה שלמה עבדתי על בחורים, מגיע אב, נגמר, מגיע אלול, חצי ישיבה. רבע ישיבה נעלמת. ככה כל שנה הייתי משקל ילדים. עשרות ילדים. עד שהחלטתי, אין בין הזמנים. מי שלא רוצה, לוקח את התיק הולך. אין בין הזמנים. אני לא בא להחזיר בתשובה, ולשקל באיזה... אתה רוצה? נעשה אטרקציות בלילה. בלילה הזה נלך לפה, בלילה הזה נלך לשם, ניקח אותם פה, נעשה להם זיץ, נביא רבנים טובים, נעשה להם סוסים, מה שהם רוצים, אנחנו דרך הישיבה. אבל אין בין הזמנים. מה עושים בחוץ לארץ? יש בין הזמנים? אין בין הזמנים. הישיבה עושה את הבין הזמנים. אין כזה דבר, בחור לא חוזר לבית. יש קמפ. מה זה קמפ? לוקחים איזה ערי נופש, כל החסידויות. שם סוגרים את כל הילדים. והם יש להם כיף. ככה עשיתי. אין לצאת. מי שלא רוצה, לוקח תיק הולך החוצה. למה? אם לא, חבל על כל העבודה. ומה עושים בחורי ישיבה רגילים? נותנים לה ללכת. ואיזה נזק יוצא מהדברים, בין הזמנים. היום ונורא, היום ונורא, אנשים לא מבינים. לוקחים אותם לנונה פארק מעורב, כל מיני דברים. אחרי זה אומרים, תגיד לי, למה הילד שלי נשאר? למה קרה לו ככה? שכל אחד ישים לב על הדבר הזה. דיברתי ואמרתי.
הוויתור זה מספר אחד. הבן אדם לחברו, זה מה שהרב אמר. אמר בן אדם לחברו, לוותר. עברנו שואה, לא התעוררנו. עברנו קורונה, לא התעוררנו. עברנו אסון מירון, לא התעוררנו. קרלין, מיאמי, מיאמי. הנה עברו שבועיים ממיאמי. למי זה זעזע? מי זה החזיר בתשובה? רבותיי, צריך לקבל, להפסיק עם השנאת חינם. שבוע הבא, יום שלישי בלילה, זה הזכרה של אותו ענק, הארי הקדוש. הארי הקדוש. ואיך נפטר הארי? מחלוקת בין החברים. מחלוקת. רבו ביניהם, הלך הארי. אחד הסיבות. נו, לא למדנו. חמש בו, היה צריך להיות המשיח. הארים, רבי חיים ויטל. והלך צעיר. מחלוקת. אנשים לא מבינים כמה זה חמור הנושא הזה של הבן אדם לחברו. כמה צריך לשים, יש קונה עולמו בשעה אחת. נשים צדקניות, גברים צדקנים. יש הרבה נשים שעומד נפתחים מוסדות טובים, והם לא, נוח להם על יד הבית. נוח להם. ויש תלמוד תורה. לא, הם לא ישלחו, זה רחוק. מתחיל. כל אישה ששומעת אותי, כל אחד ששומע אותי. למסור נפש! על החינוך של הילדים שלכם. בכל הכוח. נרשום אותם למוסדות של תורה. גם אם זה קשה לך, גם אם זה לא השקפה שלך, גם אם את מבינה שזה לא הדרך שלך. תשימי במוסד של תורה, ואת תעקבי. חבל, ידי נשים רחמניות, אנחנו נקרא בהכה. בעזרת השם, לא נצטרך. לא נצטרך. אבל עוד שבועיים, רבותיי, עוד 9 ימים, 10 ימים, פחות משבועיים. פחות משבועיים. יום תשועה באב. מה קוראים ביום תשועה באב? איך מתחיל תשועה באב? איך מתחיל את ספר הקינות? איכה ישבה בדד העיר, ראשי תיבות איבה. אם אתה שואל איך נהיה, איך נהיה חורבן? איבה. איכה ישבה בדד העיר הבת ים? מאיבה? מסינה? נהיה לנו בר מינה, נהיה. לא עלינו את הכל. ומה אנחנו מדי נשים רחמניות ואישה קורה? מה? אנשים שחטו את הילדים שלהם, אכלו אותם. כן, גברת, גם את עושה את זה. את לא שולחת את הילד שלך לתורה. שולחת אותו לממלכתי דתי, לכל מיני 50-50. החינוך בבית, אין את כל התנאים שיש לחילוני, לממלכתי דתי. אבל מה יצא? אנחנו, יש לנו ניסיון, רבותיי. רוב אלה שיהיו בממלכתי דתי, אולי 10% נשארו בדת. אצלי כל הבעלי תשובה שיש לי בישיבה, כל הבעלי תשובה, רובם רק מבתי ספר חילונים. מי שהיה חילוני בגלל שהוא היה בממלכתי דתי, אי אפשר להחזיר אותו בתשובה. רובם, עשינו בדיקה. כל הספרדים ששמו את הילדים שלהם בחילוני, אותו הצלחנו להחזיר בתשובה. מי ששם ממלכתי דתי אומר, אני רגע, אני למדתי דתי, אני יודע מה זה דתי. כביכול הוא יודע, אי אפשר להחזיר אותו בתשובה. לכן כל אחד, כל אחת, לא התקיים בך הפסוק, ידי נשים רחמניות, בשלו ידיהם. יש עוד דבר חשוב, זה השבוע נודע לי סיפור מזעזע, בעל תשובה, 4 שנים. מספר לי, מחל ישיבות בעלי תשובה, שהוא באמת, הוא עושה תעניות, חיפר את האבונות שלה, הכל הכל. הוא אומר, אבל כל פעם בא לו לרוץ לבית. מה יש בבית? טלוויזיה, אינטרנט. הוא אומר, רגע, והוא בעל תשובה. כבר כולו בתשובה 4 שנים. אז הוא לא מבין. אז הוא הבין דבר אחד, שהבגדים, תשמעו מה זה, שהיה לו ג'ינסים בזמן שהוא היה חילוני. שזה גורם לו. כל הבגדים החילונים שנשאר לו. הוא הלך לבית, הביא את כל הבגדים שלו איפה לישיבה. לשרוף אותם. סיפור אמיתי. מאותו רגע, הלך לו המשיכה מהבית. תראו רק בגד שאדם עשה איתו עבירה. בגד. אבל משהו, יורד לחדר לישון, מספר לי, מרגיש עצבים. יוצא מהחדר, מרגיש נוח. חוזר, עצבים. לקח את הבגדים, שרף אותם, אומר לי הרב, מאותו רגע? מאותו רגע? אין לי לא עצבים, לא משיכה לרע. כמה אנשים יש להם ג'ינסים? מקבלים בגדים של חילונים, של אח שלו, של אחותו, לא משנה של מה. שהוא בא על עבירה, אומר לו חבל, זה עלה לי 1,000 שקל, 2,000 שקל המכנס הזה, תיקח אותו, אבל איפה אח שלך הסתובב עם הבגדים האלה? איפה אחותך הסתובבה? איזה עבירות היא עשתה עם הבגדים האלה? איזה עבירות היא עשתה? איך את לובשת אותם? הכל מלא רבותיי מזיקים. מה לעשות? אומר, מה לעשות? הרב, זה 1,000 שקלים. אמרתו, כך גפרור, תעלה את הכל באש. אסור לתת את זה.
כמו אייפונים. מסכן מי שיש לו אייפון. היום ידידי הרב שחר הביא פה כמה אייפונים לשבור, אמרת אנחנו נעשה את זה בעזרת השם צאנו בישיבה. אשריו הרב שחר שהביא, כל הכבוד. רבותיי, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר. עכשיו אנחנו במדבר רבותיי, זה גלות. צרות, והקדוש ברוך הוא, והאדם אומר, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני זוכר לכם את הזמן הזה, שיש לכם את דוברמן, כלב הנובח הזה שרודף אחריכם, את הצרות שיש לכם, ואתם ממשיכים אחריי במדבר, ואלה מוצאיהם למסעיהם. כל המסעות, הצרות, זה בשביל למוצאיהם. מוצאיהם, אתה רוצה לצאת מהגלות? תדע, יש מסע. המסע הוא לא קל. יש מפ מסעות. ולמה יש את הצרות האלה? בשביל לצאת מהגלות. בשביל זה יש את כל המסעות האלה. בשביל שנצא, נצא מהגלות הזאת. קדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו. הנה, שבוע שעבר, מתפרסם לפני שבוע, שבועיים, יהודי שנחתכו לו חוץ ממכם שתי אצבעות במכונה, והוא מתפלל להשם שיצמחו. יצמחו לה. היום, השבוע, יצאה תמונה של השחרור מבית החולים, שנחתכו לו שתי אצבעות, והתמונה של שתי אצבעות שגדלו לו, על ידי שהוא האמין והתפלל והודה לקדוש ברוך הוא, הודה! הודה לקדוש ברוך הוא. גם סיפר לנו הרב, הרב שלומרו סיפר שהבן שלו גם מוסר שיעורים ואמר לאנשים תגידו תודה ואומרים תודה ואומר לא אנשים. אמר עכשיו תגידו תודה להשם שאנחנו מודים לו על הצרות ואם הוא רוצה ככה אנחנו מקבלים את זה באהבה. אבל מה אנחנו מבקשים? הלוואי שנצא מזה. אומר אחרי שבוע שהם עשו הודעה לקדוש ברוך הוא ככה. לבורא העולם, זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתה רוצה שיהיה לנו מקבלים את זה באהבה? את כל מה שאתה עושה. שבוע ואומר שבע שנים, לא יודע כמה זמן, אין להם ילדים. אחרי שעשו את זה, אומר תוך שבוע, האישה הזו נפקדה. אומר תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, תגיד תודה. אדם לא מבין, לא מבין כמה. הנה הכל. מה הפרשה שלנו? מה הפרשה מדברת? על הדיבור! לא יכן דברו! ככל היצא מפי ויצא. אל תחלל את הפה שלך. מה כתוב בתורה? מה כתוב בתורה? כתוב בתורה, ויקרא לה נובח בשמו לה, ראשי תיבות, לשון הרע. מה הם מתגלגלים? חוץ מכם בכלב נובח. אדם מדבר בית מדרש, חס וחלילה, מדברים לשון הרע, מדברים רכילות. אז זה מה שקורה. ויקרא לה נובח נשמו, שמור על הפה! אתה לא תסבור, לא תצטער, כמה אישה יקרה. השבוע זה גם ההזכרה של הרב סירא דבליצקי, בית באב. היום הרב אלישיב, זכותו יגן עלינו מעליכם. אז הרב סירא דבליצקי היה לו פתק בבית. כאן לא מדברים על אדם, לא טוב ולא רע. קום שנכנס אצלו לבית, אומר, כתוב. מי שמנסה לדבר, הוא היה פעם עם חמצן בסוף ימיו, והיה לו גם עוד מסכה על הפנים, שהיה לו קושי נשימה, שמו לו גם אינלציה. ומישהו דיבר על מישהו. הרב הוציא את המחולל חמצן, הוציא את המסכה של האנלציה, אמר לו, אדון, אצלי לא מדברים לשון הרע. זה הרי הרב סירא דבליצקי, שהקפיד בכל הכוח שאצלו לא ידברו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. רב גרינוולד, מזכה הרבים בעניין בית הכנסת, מספר שהוא ראה השבוע, ראה לא ממזמן בן אדם, שהוא בקריאת שמע מוציא אייפון. מסתכל. אחרי התפילה ניגש אליו הרב גרינוולד, אמר לו, אתה יודע כמה זה חמור? גדול עוונו מנשוא! מי שמדבר, מי שמפסיק. אמר לו, איך אתה פותח את המכשיר הזה? אמר לו, והרב, ואז מה? ואז מה? אם אני אסגור את זה, אז מה? אמר לו, תדע לך, זה המתכונת לישועות. תסגור! הוא אומר, בסדר. הוא אומר, יש לו יצר הרע, אפשר להבין. אמר לו, תשמע לי, תסגור את זה. אל תתעסק עם זה. הוא מקבל הודעה על עסקה ב-$100,000 בדרום אפריקה, אולי רווח $1,000,000. אומר, אומר לאדם מאחורי הקו, אני מעביר לך היום, סוחר שמכיר, $100,000!
העביר לו העברה, העברה 100,000 דולר, אחרי כמה ימים, הוא בא לרב גרינוולד, אומר, העסקה לא רק שלא הרווחתי, גם עשיתי את ה100,000 דולר. אתה אמרתם, אני אקבל לו לדבר, אני ארוויח, איזה רווח. אמר לו, אדון, אני ממשיך להתפלל איתך, בקדיש אני רואה אותך עם המכשיר. אתה עוד אומר שאתה בעל תשובה? אומר לו, מתי? אומר לו, תזכור. אומר לו, נכון. הרב, אני לא שמתי לב. אמר לו, עכשיו תהיה בעל תשובה אמיתי. שים לב על הפה שלך, אתה לא מדבר בית מדרש. לא מפסיק באמצע לימון. בין הזמנים. מתקרב! כל יהודי! כל בחור ישיבה! כל נער, כל נערה! לשים לב איפה מטיילים. יש אבו קייק שמוכרים את העיניים בנזיד אנשים. אנשים, יש, הרב ירחי, בדל חיים טובים, סיפר לי על אחד, אב בדין ששיקל את ילדם מבחינה רוחנית. אמר לי הרב, למה? למה אשתו לקחה אותם בתור ילדים ללונה פארק מעורב. עד כדי כך? אמר לי, כן. לונה פארק מעורב, לוקחים את הילדים, כמה צריך לשים לב. אז אומר לו הרב גרינוולד, אתה רוצה לקבל את ה100,000 דולר? אומר לו, כן, בוא תנסה אותי. עכשיו אתה מקבל עליך, באמת אתה לא מדבר בית הכנסת. אל תדפדף. אומר לו, הרב, קיבלתי. לחצו ידיים, אומר העסקה אחרי שבוע הבא, אומר העסקה לא רק 100,000 דולר. הרווחתי שם סכום עתק, בזכות שקיבלתי עליה באמת לחזור בתשובה. אנחנו בני תורה. אברכים, בחורי ישיבות, צריכים לקבל עלינו. לא לדבר בבית הכנסת. לא להפסיק באמצע הלימוד. לא לדבר בתפילה. אני רואה אנשים מכילה עם זקנים. אנשים מורמים מעם. באמצע קדישים, הם לא יודעים. ומי שמוכיח, להעיר, להעיר, אני לא מתכוון בצעקות חסוך, להעיר. שכרו עצום, יעיד לכם אברהם קרויס. שנהרג במירון וקם לתחייה, והוא מעיד, שמעתי בת קול, שבגלל שלא מדבר, וחקר מי שחקר, הוא גם היה מאיר בכבוד. אם אי אפשר להאיר בכבוד, תרשום לו מכתב, שים לו בטלית, אם אתה יודע שזה עשה. שמעתי את הרב בידרמן השבוע, הוא אומר, מטות מסעה. כולנו רוצים לנסוע בחיים. מטות זה להטות. תוריד את עצמך קצת. תטה את עצמך. תשפיל את עצמך, תורידי את הגאווה שלך. תגידי שלום יפה לבעלך, תכבדי אותו. תכבד את אשתך. תכבד את השכנים. תכבדי את השכנות. מקום עבודה. תורידי קצת את הראש. מטות. תטה את עצמך. תוריד את עצמך קצת. תוכל לנסוע. איך אמר החכם? כדאי לסבול קצת כדי שלא לסבול הרבה. אמר רבי אהרון מבלז. נכנס למונית, והוא לא שם לב, הרבי אהרון מבלז קיבל מכה בכניסה מהמונית. למה? הוא לא התכופף. אמר לנהג, אתה רואה מה זה? מי שלא מוריד את הראש מקבל מכה. אמר לו, אתה רוצה לנסוע במונית? אתה צריך להתכופף. לא תתכופף, לא תוכל לנסוע. צריך להוריד את הראש. למסעיהם. ויכתוב משה את מוצאיהם על פי השם. כל מה שקורה לך בחיים. אומר השלה הקדוש, כל יהודי יש לה 42 מסעות בחיים שלו. אבל למה? על פי השם. איך אמר החכם? מעולם לא איחרתי אוטובוס. אמרו לו, איך לא איחרת אוטובוס? אומר תמיד, או הקדמתי את האוטובוס הבא, או הגעתי בדיוק לאוטובוס שהגיע. אבל האוטובוס שנסע, פשוט זה לא האוטובוס שלי. למה? כתוב בתורה, מוצאיהם למסעיהם על פי השם. האוטובוס שאתה צריך לנסוע בו, הקדוש ברוך הוא קובע איזה אוטובוס תיסע. לכן, אומר כתוב שמשה רבנו לקח אנשים שלא הקדימו תפילין של יד, תפילין של ראש ותפילין של יד. מה הכוונה? יש הרבה אנשים מקדימים את התפילין של ראש. מה זה ראש? אני. ראש זה חוכמה. אני. זה אומר משה רבנו, מי שחושב אני, כלום. מי שחושב שהוא לא יעשה שלום. ויבוא משיח, רבותיי, זה לא ילך ככה. צריך להוריד, להשפיל אדם את עצמו, לוותר. רק ככה מצליחים. רבותיי, אם הייתם שומעים
מה שלצערי האוזניים האלה שומעות, אסונות של שונאי ישראל, אסונות של שונאי ישראל. זה לא הגלות רק, זה לא שאין משיח. נא אומר, טוב, אז משיח יבוא עוד מעט. זה לא שאין משיח. כל רגע עם ישראל מקים דם, שוטטים דם, אתה יודע מה זה? מה זה? היה פה יהודי יום אחד נכנס, אומר לי, הוא חזר בתשובה, יש לו 15 ילד. 10! חזרו בשאלה. מה זה? בן אדם, לנשק אותו. איך הוא נראה? חמוד, עדין, טוב. רוב הבית שלו נפלו. מה זה הדברים האלה? יש לי חבר טוב 30 שנה, הוא לא יודע להרוג זבוב. אשתו והילדים גירשו, ככה אפשר להסביר, מהבית, בגלל המכשיר האסור. גירשו אותו מהבית. אני מכיר את כל הבית שלו. הילדים כאלה קטנים, חמודים, חסידים. הוא לא יכול לכנס את הבית. הלך לו הבית! אתם יודעים מה הולך בבתים? ראה אותי אחד מהחברים שלמדנו בישיבה, הוא עובד בבית הדין, אומר לי, הרב, אתה לא יודע מה הולך. אתה לא יודע מה הולך. הנה, השבוע שמענו גם את הראשון לציון שהוא אמר שהגיע אתמול אצלם לעיר שם. והכל מהמכשירים הנוראים האלה, שלא מחנכים לדרך התורה. אומר משה רבנו, מי נצח? שחר, מי נצח? מי שישים את התפילין קודם על יד. קודם כל תדע שאתה כלום. אל תתגאי. אל תתגאי. תנמיכתוס. יד. יד, מה זה את היד? מחילה, זה עובר שידור. מה זה את היד? סליחה, אדון. מה זה יד? יד תקעה. תדע, אנחנו כלום. מה אנחנו? קודם את היד, אחר כך את הראש. למה אם אתה מקדים את הראש? ברוך הבא מורנו ורבנו. אני רוצה רק לסיים, הנה הגיע הרב, אני אסיים. יהודי הגיע לביתו במיאמי, לא היה חשמל בביתו. הלך לבית מלון, סיפור אמיתי בבניין. זה גם שמעתי מהרב בידרמן. הלך לבית מלון. הוא רואה, בא לבית, אין מקום לחנות. לקח את הרכב לבניין שקרס, הכנע אותו. הוא רק הכנע את הרכב, יוצא מהרכב, כל הבניין קורס. כל המשפחה שבחוץ. אומר שהוא הגיע לבניין, הוא אומר כמה שבועות הוא לא היה שם. הוא הגיע בדיוק אותו לילה שזה קרס. אמר, מה? אין לי חשמל? איזה מין חיים אלה? עד שאני בא? ואז הוא הלך, עזב את המקום והלך. אחרי שזה נפל, הוא אמר תודה רבה לבורא עולם. כמה סתירות מקבלים. אבל אחרי זה רואים, כי ישב בחושך, השם אור לי. עכשיו אנחנו איתה מנהרה החשוכה עוזבים. אבל בסוף השם אור לי, להיזהר מהמכשירים, להיזהר מכל השנאת חינם, להיזהר בבין הזמנים. הנה כמו שהרב רבי הביא לנו פה, להיזהר על הבתי מלון, להיזהר איפה הולכים. ונקרב את קורבן השם, אומר החתם סופר, מה זה ונקרב את קורבן השם? תקריב את עצמך. אם תקריב את עצמך, זה מה שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא, אומר לעם ישראל, ונקרב את קורבן השם. זכה כולנו לגאולה השלמה, במהרה וימינו, אמן. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.